במהלך החודשים האחרונים הפעלנו סוכן משטרתי שפעל בבית חולים במרכז הארץ בחשד לעבירות של התעללות ויחס שאינו הולם כלפי מטופלים, רובם קשישים. יום אחד קראו לי מהיחידה המרכזית והסבירו לי על אופן הפעילות. לא חשבתי פעמיים והסכמתי לכך. כשהתקבלתי לעבודה בבית אבות ראיתי שיש חלק מהסכמים שהקרובי משפחה לא מבקרים אותם, אף אחד לא בא לבקר אותם. ואם מישהו מתעלל בהם, אנחנו לא יכולים לדעת על זה. אם עבר חקירה לחקירה גלויה, הוקבו הבוקר 5 מעובדי המקום בגין החשדות המיוחסים להם. חקירה החלה וזאת לאחר שבמשטרת ישראל הוחלט לתת דגש ליחס אותו מקבלים הקשישים בבתי חולים. במהלך החקירה נחשפנו לעבירות של תקיפה והתעללות בקשישים חסרי ישע אשר שוהים במחלקות ואין להם פה להתלונן. משטרת ישראל בפעילות זו שמה לה דגש להיות פה לאלו שאינם יכולים להתלונן ובכך לחשוף את העבירות האלו ולשמש הרתעה בהמשך הדרך. אני גאה בהפעלה הזאת. אנחנו עשינו פה עבודה שעזרנו לאנשים שאין מי שיגן עליהם.